אני גרה בשכונה בלוס אנג'לס, שוויאט הילס, ברחוב ארלמר. אני גרה בבית שלי 10 שנים. אני כל כך אוהבת את הבית הזה. כאשר אני הייתי בת 6, ההורים שלי קנו את הבית שלנו. הבית קטן, אבל הוא גם נוח. 5 אנשים ו4 חיות גרים בבית שלי. יש לי אחות אחת והחדר שלה ליד החדר שלי. גם יש לי אח אחד. הוא בן 16 והחדר שלו בסוף הבית. בבית שלי יש 4 חדרי שינה, מטבח אחד ו3 שירותים. בבית שלי יש 2 כלבים ו2 חתולים. כלב אחד מאוד גדול והכלב האחר מאוד קטן. להורים שלי יש חדר שהכי גדול ליד החדר שלי. באמצע הבית יש מטבח אחד וחדר משפחה אחד, אבל השירותים בהרבה מקומות בבית. יש אחד באמצע, אחד בסוף הבית ואחד ליד החדר שלי. יש חדר על יד המטבח, ובחדר הזה יש שולחן גדול אחד ו5 כיסאות יפים. במטבח יש 10 ארונות מודרניים ושולחן קטן אחת. המטבח נוח וגדול והאמא שלי אוהבת את החדר הזה. בחדר שלי יש מיטה נוחה אחת ו2 ארונות גדולים. יש מחשב מודרני אחד ו13 ספרים. אני חושבת שהמיטה בחדר קטנה ואני רוצה מיטה יותר גדולה. אני אוהבת את השירותים. השירותים בבית יפים, אבל הם לא גדולים, והמקלחת חדשה ויפה. השולחנות ארוכים, אבל הם לא מודרניים. הבית קטן, אבל הבית גם טוב.